שלום לכולם, כאן מתן עם החבר שלי מנו. חזרתי עם החלק השני של הפודקאסט שלנו, שבו אנחנו מראיינים את אוראל, המהנדס הבקרה, של בראשית 1 ו-2. אוקיי, אני אתחיל עם השאלה הראשונה בשביל הפרק הזה. אז אילו חומרים מיוחדים השתמשתם בבניית החללית כדי שהיא תוכל לעמוד בחום ובקור הקיצוניים של החלל? זו שאלה מאוד מאוד יפה, כי אחת המשימות של בראשית הייתה להוזיל עלויות. בדרך כלל מה שעושות החברות הגדולות, נאס"א למשל, אפשר להשקיע מיליארדי דולרים ולקנות את הדברים שיהיו מאוד מאוד עמידים בחלל. בראשית אנחנו חיפשנו מוצרים שאפשר לקנות, מה שנקרא מוצרי מדף. אפשר פשוט להזמין באינטרנט. אז רוב הדברים שבעצם אנחנו קנינו, הם דברים או שכבר היה להם איזושהי היסטוריה שמישהו קנה אותם לחלל, או חלקם באמת פשוט לא הותאמו לחלל, ואז הם צריכים לעשות להם קצת התאמות להתמודד מהקרינה. בסופו של דבר, אבל יש את השמיכות הטרמיות שעוטפות את כל החללית, מה שכולם צחקו ואמרו שנראה כמו נייר כסף, זה בעצם יש סיבה למה הוא שם. זה מה שמגן על הקרינה, מה שמגן מהקרינה הכי הכי הרבה. מהמם. אילו חלקים של החללית היו הכי מורכבים מבחינת תכנון ובנייה? איזה חלקים היו הכי מורכבים? אז נראה לי שמערכת ההנעה כבר אמרנו שהיא הייתה מאוד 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 מורכבת. אני חושב שנושא האלגוריתמיקה, שפחות הנושא המכני של לבנות, הנושא של לתכנן את כל המערכת, שתפעל בצורה אוטונומית. בסופו של דבר החללית עכשיו היא שמה, ואני לא רואה אותה, אני רק יודע איפה היא לפי חישובים מתמטיים, ואני צריך שהיא תדע לעשות כל מיני דברים. וזה מאוד מאוד קשה לתכנן את זה, ולתכנן את זה טוב, כי בעצם צריך לדעת לקרוא נכון מידע מהחיישנים, שאומר לי באיזה הכוון אני נמצא, לאן אני מסתכל, לקרוא ולהפעיל, לתכנן נכון את המסלולים שאני עושה קדימה, ולהפעיל את המנועים בצורה נכונה. מהמם. עכשיו לפני השאלה הבאה, אני רוצה שתסתכלו על משהו מעניין. שאלנו פה את אוראל, בחצי הקודם גם שאלנו אותו את אותה השאלה, והוא ענה תשובה שונה. נכון? לא, כי רציתי לגוון. אהה. זה אוקיי, מגניב, יש לנו עכשיו כאילו שתי דברים מסובכים. כן, כן, אוקיי. זה תמיד טוב לגוון. מבחינה מכנית, מערכת ההנעה לדעתי מאוד קשה. יש מה שנקרא מבחינה אלגוריתמית, שזה מה שקראנו לו מערכת הטייס האוטונומי. מהמם. אוקיי, אז מה למדת אישית מהפרויקט הזה, כמשהו שכאילו ילווה אותך לכל החיים? אני למדתי המון מהפרויקט הזה, האמת זו הייתה העבודה הראשונה שלי אחרי שסיימתי לימודים, בן כמה ואני היית? הייתי בן 20 29, Hmm. וואו. ולמדתי הרבה הרבה בעצם על איך לתכנן, איך המשוואות נראות כשמנווטים ומתעסקים בחלל. דברים שפחות לא התעסקתי בהם הרבה במהלך הלימודים שלי. איך אני כן. עכשיו מתכנן את ה... נגיד את זה ככה, איך אני מתכנן את המסלול שלי של החללית, כדי שהיא תגיע לאן שאני רוצה, שהיא בסוף תגיע למפגש עם הירח. Mhm. הרבה מתמטיקה כיפית. Mhm. להיות מהנדס זה באמת מי שאוהב לפתור בעיות, כי זה הרבה הרבה בעיות מתמטיות כיפיות. אה, כמה זמן לקח לך משלב הרעיון הראשון עד לרגע השיגור בפועל? כמה זמן לקח לקח, כן. מהמשימה? מהרגע של הרעיון, שהציעו לך לעבוד או שידעת על הרעיון, עד שבאמת שיגרו אותה. אני הייתי 1 ו9 חודשים, זה היה בערך. באמת? שנה וחצי כמעט. כן.
אני הצטרפתי ביולי 2017, והשיגור היה בפברואר 2019. אוקיי, אז מה וואו. לדעתך היית יכול לעשות כדי לתקן את התקלה לפני שהחללית המריאה? פה, פה יש לי מידע פנימי בשבילכם, שלא לא הרבה יודעים אותו. אני, כמו שאמרתי, הייתי מהנדס צעיר, זו הייתה העבודה הראשונה שלי, ועבדתי עם הרבה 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 חבר'ה יותר מנוסים ממני. והרבה מהתקלות שראינו שהופיעו בחלל, אני כבר ראיתי אותם על כדור הארץ. וכשדיברתי איתם על האנשים, הם הרגיעו אותי שדברים כאלה לא אמורים לקרות. עכשיו, כמובן שהרבה מהדברים שהרגיעו אותנו שלא אמורים לקרות, קרו ברגע שהיינו בחלל. אז בתשובה לשאלה שלכם, מה שאני הייתי עושה אחרת, זה מתעקש על הדברים שאני חושב שהם לא נכונים. זה תמיד נכון, גם אם לפעמים נפגשים עם אנשים עם יותר ניסיון, והיה שם אנשים עם 40 ו-50 שנות ניסיון, צריך להתעקש על מה שאתם יודעים. אוקיי. מה היה הרגע הכי מרגש או מלחיץ במהלך המשימה בשבילך? לא מבחינה טכנית, אלא מבחינה אישית רגשית. זה דבר ראשון, הנחיתה. הזמן של הנחיתה ללא ספק היה הכי מרגש והכי מותח. היה לי הרבה הרבה ביטחון בכל התמרונים שעשינו, מי שעזבנו את כדור הארץ ועד שנלכדנו על ידי הכבידה של הירח ועד שהגענו לנחיתה. אוקיי. הנחיתה זה הדבר שהכי הכי הלחיצתי, כי זה הנקודה הכי הכי קשה והכי הרבה דברים יכולים להשתבש שם. אוקיי. וכן, אני זוכר, ישבתי שם בחדר בקרה, רועד. ממש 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 כולנו כוססנו ציפורניים וחיכינו לראות מה יקרה, וקרה מה שקרה. אוקיי. אז אוקיי, אמרת שהחללית יצאה ב-2019. אם הייתה לכם עוד שנה, עד 2020 כאילו, של עבודה ופיתוח, איזה שיפור היית מוסיף בראשית אחת? אמ, בוא נחשוב על זה. בדרך כלל במצב הזה, אז אני כן הייתי מתקן את הבעיות, כמה בעיות תוכנה שגילינו. הרבה דברים, הרבה דברים נאלצנו לעבוד סביבם, כי פשוט כבר היה לחץ של זמן, והיה חייבים לשלוח את החללית. מבחינה מכנית, לא היינו משנים כלום כנראה. מה שהיינו משנים זה רק את הקוד של החללית. מהמם. איך הייתם בודקים ומדברים על הארץ תנאים של הנחיתה על הירח, כשאי אפשר באמת לנסות את זה בחלל האמיתי? אז אי אפשר לעשות משהו כזה על כדור הארץ. כן. אז מה יש עשיתם כדי להתכונן לנחיתה? כדי לדעת מה בערך... שעושים על כדור הארץ, יש הרבה סוגים של ניסויים. ניסויים שלוקחים את החיישנים השונים ושמים אותם על מטוס, ורואים איך הם מודדים על המטוס, למשל. אוקיי. לוקחים את החללית, שמים אותה במשהו שנקרא תא ואקום, שפשוט זה תא גדול, שאוהבים את האוויר, מחממים, מקררים, מנסים קצת להפציץ אותה בקרינה, קצת לדמות את התנאים של החלל. מהמם. בסופו של אז דבר, אין שום דבר על כדור הארץ שיכול לדמות, אפילו לא באופן, ב-90% את מה שקורה בחלל. מהמם. אוקיי, אז אם הייתה לך הזדמנות לשלוח משהו קטן לירח בבראשית 2, או אחת, כאילו, מה היית מהמם. בוחר לשים שם? משהו קטן בשביל להנציח את עצמי על הירח? כן, כשהיא התרסקה. אז בראשית אחד אני שלחתי תמונה של המשפחה שלי, צרבנו תמונות של המשפחות שלנו למחשב ושלחנו. יואו, בראשית באמת? שתיים הייתי שולח את התמונות של הילדים שלי. איזה מגניב. רגע. אז הייתה תמונה פיזית כאילו שנשארה בירח? לא, זה לא תמונה פיזית, זה כמו דיסק און קי, אבל עם הרבה תמונות עליו. עדיין מגניב ממש. כן.
איזה טיפ היית נותן לילדים שרוצים להיות מהנדסי חלל כשיהיו גדולים? דבר ראשון ללמוד, מהמם, זה כל מה שקשור בהנדסת חלל, זה הרבה מתמטיקה, זה הרבה פיזיקה, זה הרבה הרבה נושאים מאוד מאוד מעניינים. מהמם, אה, להיות מאוד מאוד סבלנים, כי בטח שמתעסקים בחלל, וכל מהנדס יודע את זה, דברים אף פעם לא יצליחו בפעם הראשונה. כן, הייתה לנו אמירה בצוות, אם משהו עובד בפעם הראשונה, אז אני הכי מודאג, כי כנראה עשיתי משהו לא טוב. מהמם, דברים אף פעם, צריך תמיד תמיד להיות מוכנים לנסות שוב, ולטעות, ופשוט ליפול ולקום עד שזה יצליח. וזה כן. נכון לכל התהליך. אוקיי, אז אני עכשיו אסגור את הפרק הזה. תודה שבאת, אוראל, היה ממש כיף לדבר איתך. ממש תודה. זה היה בכיף, ממש. שמחתי. אוקיי, ביי. ביי. ביי חבר'ה. מקווה שנהנתם. ביי. בבקשה תירשמו לערוץ אם תוכלו.